בסרטון הבא נסביר לכם כיצד לרכוש רכב בבולקר. בעמוד הבית רואים את מלאי הרכבים. בבולקר ניתן לרכוש רכב ברכישה מיידית ובמחירה פומבית. להסבר על השתתפות במחירה פומבית יש לצפות בסרטון הבא. חשוב לדעת שהרכבים מוצעים למחירה לזמן מוגבל. הקלקה על רכב מעמוד הבית מפנה לעמוד הרכב שנבחר. בעמוד הרכב רואים גלריה תמונות. הקלקה נוספת תפתח את הגלריה המלאה שכוללת תמונות פנים, חוץ, סרטוני וידאו ששותפו על ידי מפרסם המודעה. המידע המוצג בפרטי הרכב ובפרטים נוספים נאסף באופן אוטומטי ממאגרי מידע ממשלתיים. כך המידע אמין יותר ושקוף לכל. באזור פרטי הרכב רואים את היסטוריית בעלות הרכב, כמו ידיים וסוגי הבעלות, פרטי, ליסינג, חברה או סחר. תיאור הרכב, אזור למלל חופשי שהמוכר מוסיף בעצמו. מסמכי הרכב, מסמכים שמפרסם המודעה מעלה. בולקר מחייבת להעלות רישיון רכב. אנו ממליצים לשתף גם מסמכים נוספים, כמו בדיקה במכון בדיקה מורשה והיסטוריה טיפולים. מד בולקר עוזר לכם לעמוד את טיב המחיר המבוקש מ-1, אטרקטיבי, ל-5, פחות אטרקטיבי. שאלות, פה תוכלו לשאול שאלות, והמוכר עונה באופן ציבורי לעיני כל. החלטתם לרכוש את הרכב, מקליקים על כפתור רכישה מיידית. נרשמים לאתר, הרשמה קלה ומהירה, מזינים פרטי כרטיס אשראי לפיקדון עד להשלמת העסקה. חשוב לדעת, בולקר אינה גובה עמלת קנייה, רק זכרו, הרכישה מחייבת. למידע נוסף, יש לקרוא בעיון את תנאי השימוש. אשרו את ביצוע הרכישה, ופה מסתיים התהליך. כעת, המודעה תוסר מן האתר, והמערכת תשלח אליכם, לדואר האלקטרוני ולנייד, הסכם רכישה, הכולל את כל הפרטים, בצירוף פרטיו האישיים של מוכר הרכב למימוש העסקה. תתחדשו!